מתאמן הרבה על הנגינה? מאוד. כמה שעות ביום? שעה. בן כמה אתה? 8? כן. ומה אתה רוצה להיות שתהיה גדול? סנטרן. בשבילי זה החיים שלי. שעה וחצי עד שעתיים. כן? מה זה עושה לך הנגינה? זה עושה לי כיף, אני עובד ואני מרחיב את האופקים שלי, אני מנגן עוד יצירות, וזה כיף.